הבחירות הקרובות הן משאל עם על ראש הממשלה ביבי נתניהו. כן נתניהו או לא נתניהו? ובבחירות האלה חייבים לבחור צד או ימין או שמאל. ומרץ מתמודדת בבחירות הקרובות כמפלגת השמאל הציונית היחידה בישראל. דבר שהוא עבורנו גם הזדמנות אבל גם אחריות גדולה. אחריות להוביל מחנה, מחנה שממשלת נתניהו האחרונה רדפה אותו פוליטית, ניהלה נגדו מסע תעמולה, התלהמות ודלגיטימציה, ביוזמות חקיקה, בהקמת ועדות חקירה לארגוני שמאל ובסתימת פיות. ולצערי אני אומרת לכם שמה שהיה בכנסת הקודמת זה יהיה פיקניק לעומת מה שיהיה בכנסת הבאה, אחרי שראינו את הרשימה שנבחרה בליכוד ביתנו, הפייגלינים והדנונים והיריב לוינים. זאת תהיה רשימה קיצונית, ימנית, מתנחלית. זה יהיה פיקניק לעומת מה שאנחנו צפויים לו בקדנציה הזאת. גורל השמאל מוטל היום על כתפיה של מרץ. רק על כתפיה של מרץ. כי מפלגת העבודה שברה חזק ימינה. לאחרונה שמעתי את ראשת מפלגת העבודה אומרת שלקרוא למפלגת העבודה שמאל זה לא פחות מאשר עוול היסטורי. עוול היסטורי, אמרה, לפעמים היא ככה משלמת מס שפתיים ואומרת מתווה קלינטון, שתי מדינות לשני עמים, אבל בעצם היא די הפסנה בארון את הדגל המדיני. ושמעתי גם ראשת מרכז אחרת, מפלגה אחרת, מפלגת מרכז אחרת, ציפי לבני, התנועה, איך היא בורחת מהשמאל? היא רוצה לקבל קולות מאנשים שהיא בזה לערכים שלהם. בשבוע שעבר, אני מודה שזה היה אירוע די פתטי, התפרסם שהיא נזפה במספר שתיים שלה, שאמר על עצמו שהוא מהשמאל. נוזף ומושפל, שמעתי אותו ברדיו, נאלץ להסביר את דבריו, שלבני היא בעצם מהימין, ושהוא מהשמאל, והם נפגשים באמצע, במרכז. המרכז זה המקום הכי נמוך בפוליטיקה הישראלית. אני מודה שאני ריחמתי על מצנע, ליבי נחמר עליו, עליו ועל אמיר פרץ ושאר השמאלנים שציפי לבני אספה. ככה אתם מתייחסים לעצמכם? רוצים להיבחר בשם מפלגה שמתביישת בכם?